שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם תחזית אסטרולוגית שבועית החל מיום שני ה-21 לחודש לנובמבר עד ה-28 לנובמבר. אנחנו נדבר גם על הירח החדש ב-29 לנובמבר. אני יודע שהרבה מכם התגעגעתם, גם אני התגעגעתי. אני רוצה להודות לכל אחת ואחת מכם על המכתבים, האימיילים וההודעות, והנה תחזיות שבועיות, אני כאן. אז מה יש לנו? קודם כל, ה-21 לחודש, יום שני, יום של ירח בבטולה, במרובע לשמש, עד אחר הצהריים. זה זמן שבעצם אנחנו יכולים לחוות דילמה בין הצד היוצר והיוזם שלנו, הצד הזכרי בתוכנו, לבין הצד הנשי, המופנם, הרגשי בתוכנו. או בין חיכוכים בין נשים וגברים בחיים שלנו. איך אנחנו מתגברים על זה? אנחנו הופכים להיות פחות, אנחנו צריכים להפוך להיות פחות ביקורתיים, פחות לשים דגש על כל פרט ופרט, קצת לדעת להחליק דברים ולהבין שאנחנו חלק משרשרת אנושית, אנחנו צריכים לדאוג לריבוע הקטן שלנו, למה שלא בידיים שלנו, לוותר ולתת לזה לקרות בפני עצמו, לדאוג למה שאנחנו אחראים עליו בלבד. החל מאחר הצהריים, הירח עולה על ראש הדרקון, זה זמן עם המון אינטואיציה, זמן נהדר להיות בסיטואציות משפחתיות וביתיות, ולסדר ולנקות ולרפא דברים בסיטואציות האלו. יום ה-22, יום שלישי, השמש נמצאת מול נפטון בבוקר ועד אחר הצהריים. זה יום מצוין לדברים שקשורים לאמנות, שקשורים לרוח, פחות טוב לסיטואציות של עבודה, סיטואציות שמצריכות חשיבה מהירה והגיונית. אנחנו כולנו קצת אסטרונאוטים ביום הזה, יש לנו דמיון פעיל יותר מהרגיל, וזה נהדר לדברים מסוימים, אבל זה קצת יכול לתלוש אותנו, לתת לנו להרגיש קצת תלושים וקצת לא קשורים וקצת לא מחוברים בכלל לקצב של היום-יום באותו הזמן. בערב הירח נמצא מול חירון, זה זמן רגיש במיוחד, ובמרובה לשבתאי ומרקורי. זה אומר שאנחנו חייבים לשים לב בדברים שאנחנו אומרים ואיך אנחנו אומרים אותם, במיוחד בסיטואציות בעבודה או אל מול גורמי סמכות בחיים שלנו באופן כללי. אותו מרקורי ושבתאי, אותם מרקורי ושבתאי נמצאים בצמידות שתגיע לסיעה ב-23 לחודש. ומה זה אומר בעצם? שהכוכב שאחראי על המילים שלנו, על התקשורת שלנו, על התנועה והניווט שלנו בחיים, נצמד אל המורה הזקן שאי אפשר לבלבל לו את השכל, האחראי, הקפדן והשופט. זה אומר שקודם כל אנחנו יכולים להרגיש קצת מבודדים, אנחנו יכולים להרגיש הרבה יותר ביישניים, אנחנו יכולים להרגיש שאם אין לנו משהו טוב להגיד, עדיף שלא נגיד כלום. בעצם הדברים שלנו בזמן הזה צריכים להיות מאוד מבוססים, ולהוכיח את עצמם כיעילים, כפרקטיים. אם הדברים שלנו לא היו מבוססים על קרקעת המציאות, בזמן הזה אנחנו יכולים להיחשף כשקרנים, או כאנשים שלא ניתן לסמוך עליהם, וזה כמובן גם הממד הציבורי, גם הממד הפוליטי. ואילו הדברים שלנו אכן מעוגנים בקרקעת המציאות וניתנים להוכחה וניתנים לביסוס, זה יכול להיות זמן שבו אנחנו מקבלים דרגה, מקבלים סמכות ומקבלים בסיס רחב יותר לבנות עליו את המשך חיינו. עם כל זאת, גם נכנסת ב-22 לחודש רוח מאוד אופטימית, רוח מאוד הרפתקנית, בדמות של השמש שנכנסת לקשת, מזל טוב לכל הקשתים, ומביאה איתה בעצם אופטימיות ורוח הרפתקנית לתוך היצירה שלנו, לתוך מי שאנחנו בתור בני אדם. אז מצד אחד, כל מה שקשור לדיונים פילוסופיים, לאמת שלנו בחיים, הופך להיות חשוב יותר. מרקורי נמצא כבר בקשת, אנחנו כבר יכולים להיות מאוד וכחניים, ולנסות להוכיח שהאמת שלנו, והדרך חשיבה שלנו היא הצודקת, ועכשיו גם השמש נכנסת לשם, אנחנו צריכים להיזהר לא להיות מטיפנים יתר על המידע. כמו שאנחנו רואים לפעמים אצל אנשים שחוזרים בתשובה, או שבדיוק עכשיו התמסרו לאיזשהו רעיון, גם אנחנו יכולים להתמסר לרעיונות חדשים או לרעיונות קיימים, אנחנו רק צריכים לעשות זה בצורה שהיא נעימה גם לסביבה שלנו. אז המעבר הזה יסייע לנו בעצם לצאת החוצה מאזור הנוחות שלנו ולהגשים את המטרות שלנו ולהאמין בטוב, להאמין שאפשר. מה שכן, אנחנו לא צריכים להיות אופטימיים מדי ולזכור שאת החלומות שלנו אנחנו באים להגשים פה על קרקעת המציאות ולפעול בצורה ריאליסטית להגשמתם. הירח יהיה שחור בין השלוש בלילה של ה-23 עד השעה 10 בערב של ה-23, שאז ייכנס
למוזניים. ככה שבעצם לכל אורך ה-23 יש לנו ירח שחור. במערכות יחסים, במשושל לשמש ולג'ונו בבוקר, במשולש למרס וצמוד לצדק מאחר הצהריים, יש הרבה רוח חיובית, יש הרבה הרגשה טובה, יש המון אנרגיה, ותמיד שהירח נצמד לצדק יש הרבה רגש. עכשיו אותו רגש הוא בדרך כלל אופטימי ונעים וטוב, אבל רגש כאותו רגש יכול גם להתהפך עלינו. אנחנו כולנו יכולים להיות קצת הורמונליים ביום הזה. בואו ניקח את זה לכיוון המלודרמטי הנעים, ופחות לכיוון המלודרמטי הפחות נעים. ובעצם, לכל האורך סוף החודש, וב-24 יש את הדיוק של הזווית הזאת, הירח עומד במרובע לפלוטו. צדק עומד במרובע לפלוטו. מה קורה כשצדק נעמד במרובע לפלוטו? קודם כל יש הרבה אנרגיה קשתית בשמיים. הצדק הזה הוא מאוד משפיע, וצדק גורם לנו לרצות לצאת מהאור של עצמנו, לנסות דברים חדשים, ללכת על ההרפתקה, להגשים את מה שטרם הגשמנו, ולהאמין שאפשר לעשות את זה. בא פלוטו ואומר, חביבי, חכה רגע, חבר, לפני שאתה רץ קדימה, יש פה עניינים בתוכך שעדיין לא פתרת. כי מה ששם לך מקל בגלגלים פעם שעברה, היה כל מיני דפוסי התנהגות אצלך, שמנעו ממך להגשים את מה שרצית להגשים. אז כדאי שתטפל בהם קודם, לפני שאתה רץ קדימה. כדאי שרגע תסתכל פנימה ותבין כמה דברים על עצמך ומה צריך להשתנות, לפני שאתה באמת רוצה לעשות את ההתרחבות הזאת, את הקפיצה הזאת קדימה. ואנחנו יכולים כולנו להרגיש בזמן הזה את הרצון להתקדם מצד אחד, ומצד שני לחפור בעצמנו ולשנות ולהטיב את עצמנו. וכמובן שדרך מאוזנת שלוקחת גם תובנות פנימיות וגם מאפשרת לעצמי השתנות וגדילה, זו הדרך לעשות את הדברים. ה-25 לבוקר, בבוקר הירח עדיין צמוד לצדק, עדיין כל אותן אנרגיות חיוביות, אבל מהצהריים הוא כבר מול אורנוס, זה זמן שבו אנחנו הרבה פחות סבלניים, זה זמן שאנחנו יכולים לרצות להתבלט לאו דווקא לטובה, אנחנו יכולים להיות מרדנים בלי שום סיבה אמיתית. אז פשוט לשים לב ולנהוג בהרבה שיקול דעת ביום הזה, מהשעה 4 אחרי הצהריים, הירח שחור, עד למחרת ב-10 בבוקר. ונוס מגיעה ב-25 גם לשיא הצמידות שלה עם פלוטו, ונוס שאחראית על מערכות יחסים, על אהבה, על סיפוק, על כסף, נמצאת בצמידות לאותו פלוטו. ומה שזה אומר זה שאנחנו מאתגרים את מערכות היחסים שלנו, מאתגרים את הדרך שבה אנחנו מרוויחים כסף או מכניסים סיפוק לתוך החיים שלנו, מבקשים אהבה, אנחנו יכולים לעשות קצת מבחנים במקומות האלה, אנחנו יכולים לרצות להיות בטוחים שזה אותנטי, שזה עמוק, ואיך אנחנו עושים את זה? על ידי חוויות אינטנסיביות, אקסטרימיות. אנחנו רוצים להרגיש שאנחנו חיים, אנחנו רוצים להרגיש נקודה ולהרגיש את זה עכשיו. אין לנו יכולת כל כך לדחות את הסיפוקים האלה. אז קודם כל, כל מה שקשור לחושניות ומיניות, לשים לב באותו היום. ושנית, לקחת את זה למקום האותנטי והעמוק ופחות למקום הדרמטי. פחות למקום הרגשני, אלא באמת למקום שמעמיק דברים ומבין דברים לעומק. לא לתת את זה לייצר יותר מדי דרמה. ב-26 לחודש השמש נצמדת לג'ונו, ג'ונו כוכב שאחראי על מערכות יחסים ארוכות טווח ועל כל מה שאנחנו נאמנים לו בחיים שלנו. ואלו יהיו ימים מצוינים לתת תשומת לב לכל מה שאנחנו או לכל מי שאנחנו נאמנים לו בחיים. הירח יהיה בעקרב החל מהשעה 10:30 בבוקר ובזוויות יפות לדרקונים באותו הערב. הירח יהיה שחור מהלילה של ה-27, פחות או יותר בקרבת 12 בלילה של ה-27, ועד ה-28 בשעה 10:45 בלילה. כלומר, בכל אורך ה-28 יש לנו ירח שחור. אז הוא נכנס לקשת ומביא איתו עוד פעם אנרגיה קשתית, אופטימית והרפתקנית לתוך החיים שלנו. עם זאת שהירח שחור בבוקר של ה-28 יכול להיות קצת מלחיץ, כי הירח נצמד ללילית ב-150 מעלות לאורנוס. עוד פעם זמן שאין לנו הרבה סבלנות, זמן שאנחנו גם יכולים להתנהג בצורה רגשית שהיא לאו דווקא מטיבה איתנו, היא לאו דווקא חיובית או קונסטרקטיבית, לא בונה. אז לשים לזה לב. סוף החודש, ה-29 לחודש, מביא איתו התחלה חדשה בדמות של ירח חדש בקשת. זה זמן מצוין להסתכל טוב טוב על המרווח בין האמונות שלנו,
בין הדברים שאנחנו מאמינים בהם, האידיאלים שלנו, המוסר שלנו, לבין מה שאנחנו עושים בפועל, איך שאנחנו חיים והולכים על פני הכדור הזה, ולנסות לצמצם את הפער בין השניים בצורה הטובה ביותר. 25 לחודש, עוד הערה אחת, יהיה יום שהירח נמצא בו בקשר עם פלוטו, עוד פעם לשים לב לדרמה ולשים לב ליצרים. עד כאן להפעם, כמובן שאני אשמח להערותיכם ולשאולותיכם, אני אשמח גם שתשתפו את זה, ואני אשמח לתלמידים שרוצים לבוא ולהירשם לאסטרולוגיה התפתחותית איתי, או כמובן ייעוצים אישיים. כאן בועז פיילר, תודה שהקשבתם, שיהיה לנו שבוע מצוין.